רוקן לי את השפולה. אם התיקים היו בחוץ, שנינו כבר היינו מחליפים, לפי דעתי. אופה! אופה! סיילוני! סיילוני! אוהו, נראה לי גומבר, אחי. זה לא תקלקתי. מוצץ על המים. ראית את התקופה? כן. מה זה? מה זה, אחי? נעול. נעול? לפגיעות. לא, משולשות שם. כן, כן. שים עוד טופו, יותר עוד ג'יג. אתם עודים בגובל, אתה חדב על זה. לא, עדיף זה. הסטיילון עדיף. לא גדול כמו הקודם. כי זה היה רחוק, אתה לא מגיע לשם. שים סטיילון. מה זה הקרסים האלה, אחי? לא, זה היה קטן, ההוא היה גדול, אחי. יש לך סטיילון זה באתם פה? כן, בתיק. בוא. זה יקר לך, זה יקר לך. כן. תוציא לי אולי גם את הקופסה. כן, כן. אין לי קופסה. עוד אחד, אחי. פנות. תוקפנות יתר. שעה של המזיקאי לבית. אני מביא אותך על המים, רק שלא תברח. אני רוצה להחזיק אותך ביד, אפשר? עוד יותר קטן, אחי. שיברח, יאללה. מה זה, כל פעם אחד יותר קטן, מה יהיה? רוצים אחד יותר גדול? חביביק, לך מהר תביא את אבא, מהר! לא פה? יאללה, קרה בהקפצות, הכי גדולה. אוה, אולי זה לא אבו נפחה, מה זה היה עכשיו? זה לא אבו נפחה. אני לא מבין מה זה.
לא, לא, לא. תראה מה אני מצלם. כן. אינטיאס. אינטיאס? כן. עזוב, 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 עזוב. הדלקתי, הדלקתי. הייתי בטוח שהדלקתי כבר. בוקר אור. חמוד לגמרי. גדול. מה דוחר? מאוד מאוד. חמודיק, איפה אבא? איפה אבא? תרחון על המרזלים.